תתנצרי. אמרתי לה, לא, אני לא מתנצרת. היא מסתכלת עליי, אני כבר הייתי גדולה, כבר הייתי בת 15 וחצי. והיא אומרת לי, מה את תעשי? הגרמנים הרגו את כל היהודים. אמרתי לה, אני חושבת שיש יהודים בארץ ישראל, אני אסע לשם. היא מסתכלת עליי ואומרת, איפה תגידי שם? אמרתי לה, נזירה, את לא שאני מצטערת. אין לנו מזרח נותנת לי משיקה במצח ואומרת לי, אם תחי ותזכי ותגיעי לארץ ישראל, תכתבי לי שם מכתב. ולכן אני מספרת, ביום שבאתי לארץ, כתבתי לה מכתב. ואז אני אומרת לעצמי, אולי כדאי לך לכתוב, הכל איך שזה היה. אז אני התחלתי לכתוב אז, ואני כותבת עד היום. הספר האחרון שיצא נקרא בין עצי היער. ובספר הזה אני מספרת על זוג שהיו בין חיו ובין פרטיזן. הבעיה המרכזית שמסבירה את הספר, איך ניצולי שואה ניסים הקימים בית וביניהם כורתים ברית. לא נספר לילדים על מה שהיה. והם לא מספרים. והנה הבן אבא שלי לא ידע שאמא שלי. ואתם יודעים, הסיפור של אמא שלי. יש טעם של נרות. ומזמינים. את מי מזמינים? מזמינים את חיים, שהיה איתם פרטיזן. ומזמינים את גרישה, שהיה מפקד הפרטיזן. ומזמינים את חנה, שהייתה אחות בין הפרטיזנים. התמודדה בלי תרופות ובלי אמצעים סניטריים. וכך הם חיים. ופתאום הבן דני, בבר מצווה שלו, נוכל לדעת מה עבר על ההורים. כי כל אחד שמכיר מספר מעט מה עבר. והוא מסתכל וקורא את הכל ומפנים. וגם אחותו וגם האח הקטן. ונגמרת ההגה. מתיישבת חנה, האמא, וחיים הבא. והיא מתיישבת ונושבת ברווחה. והיא אומרת, אתה רואה חיים. כי שדני